ישבנו כבר בהרבה מאוד כנסים ששואלים מה השתנה, מה השתנה מאז. אני חושבת שרק ביחד עם יוסי בטח עשינו את זה לפחות 20-30 פעם. ואני חושבת שמה שאנחנו צריכים לשאול... נגיד שזה היה קרקס נודד. מה? כן, היה לנו קרקס נודד בזמן המחאה. אני חושבת שהשאלה שאנחנו באמת צריכים לשאול את עצמנו היא למה, ותסלחו לי על העברית, למה להזזל חשבנו שמשהו הולך להשתנות פה? וחשבנו שמשהו הולך להשתנות. תראו, לפני שנתיים וחצי, כשפרצה המחאה החברתית, לא עלה בדעתי ללכת לפוליטיקה, ואני חושבת שרוב האנשים שצעדו שם ברחובות, אם הייתם אומרים להם את המילה פוליטיקה, הם היו אומרים כמוני, חבורה של מושחתים שלא קשובים לעם, לא יודעים מה לעשות, לא נמצאים שם כדי לשרת אותנו, אין מה לעשות עם זה. ולמרות זאת במחאה, כל הזמן חזרנו ואמרנו, נצעק כל כך חזק עד שישמעו אותנו גם בכנסת. כאילו מה שרצינו זה היה שישמעו אותנו. אני זוכרת את זה בעיקר בהפגנה של, בהפגנת המיליון, את הלילה הזה שבו פשוט אמרנו, אמרו את זה לבמה כל כך הרבה פעמים, תגידו העם דורש צדק חברתי, תגידו את זה כל כך חזק כך שישמעו אותנו בכנסת והם לא יוכלו שלא לשמוע וככה הדברים השתנו. ואני חשבתי על זה אתמול כשישבתי בוועדת כלכלה והיה דיון על הדיור הציבורי. הגיע שר השיכון, אורי אריאל, ישב שם עם המנכ״ל, היו שם אך ורק חברי הכנסת מהאופוזיציה, פלוס חברת הכנסת אורלי לוי, שתמיד מסתפחת לעניינים החברתיים מהקואליציה, וישבו שם חבורה של נשים עצובות, קשות יום, נשים שייצגו את פורום הדיור הציבורי, ייצגו יוזמות שונות, המעברה, יוזמות שונות של הדיור הציבורי בירושלים ובכלל, והם ישבו שם ומדי פעם הם התפרצו לדברים בצעקות, ועד ששר השיכון אמר להם בשלב מסוים, כשהם התחילו לדבר, סליחה, זה לא היה בכלל, הם לא צעקו, הם התחילו לדבר ולספר לו מה עובר עליהן, והוא אמר להן, טוב מה, התחלתם את ההפגנה? ככה, כזאת נימה, של נפנוף. בלי היד, אבל זה מה שזה, ככה, זה מה שזה הביע. והם אמרו, לא, אנחנו רק רוצות שתשמע אותנו. זאת אומרת, שוב חזר עליו, על עצמו המוטיף הזה, שאנחנו רק רוצים להשמיע. אם אנחנו נשמיע ויקשיבו לנו, אז כנראה שמשהו ישתנה. היום, תסלחו לי, אני אגיד את זה בצורה הכי פשוטה. הסיפור הזה הוא בולשיט. לא ישמעו אותנו כציבור, כל עוד אנחנו לא נשכנע אותם לשמוע, וזו אם אנחנו נחליט לקחת על עצמנו קצת כוח, קצת כוח בידיים. אחרת לא ישמעו. לי לקח הרבה מאוד זמן להפנים את התחושה הזו. מאז המחאה, אם באמת שואלים מה השתנה, אז אני מסתכלת על כמות הארגונים, העמותות והיוזמות האזרחיות שצמחו להן, ובמיוחד אני מסתכלת על אלה שהחליטו להפנות את הזרקור כלפי הכנסת. זאת אומרת, אם משהו השתנה, זה שאחרי כמה חודשים, אחרי סיום המחאה, אחרי הקיץ הגדול, קמו להם יוזמות שהבינו ששינוי יכול להתקיים שם, מתוך בית המחוקקים, מתוך המקום שבו קובעים מדיניות, משנים מדיניות, מהמקום שבו שולטים בכסף, בכסף שלנו, האזרחים, משלמי המיסים, שכל שקל שאנחנו משלמים על החלב שלנו, ובארנונה, ועל המים, ועל החשמל, ובכל מקום, הולך בסופו של דבר לתוך המאגר הזה, שאמור בנוסף לזה שהוא מקיים את צבא הגנה לישראל ושומר על הגבולות שלנו, הוא מקיים את התשתיות הבסיסיות, גם את הכבישים וגם את תשתיות החינוך והרפואה והרווחה וכל מה שצריך. זה הכסף שלנו. האנשים שיושבים בתוך הכנסת שולטים במידה כזו או אחרת בכסף הזה. הזרקור הזה שהופנה בעיקר על ידי ארגונים, כמו למשל המשמר החברתי, שיש פה בטח, אני רואה כמה מנציגיו, הוא זרקור מאוד מאוד חשוב, והוא מאוד מאוד חשוב גם לנו בתוך הוועדות, ואת זה אני רואה, לומדת ממש כל יום על בשרי. אני אספר לכם בתור דוגמה איך אני רואה את השינוי הזה בכל הנוגע באמת לוועדת כספים. בחודשים האחרונים בתוך ועדת כספים, למעט העיסוק בריכוזיות ובדברים אחרים שעסקנו בהם, בתקציב כמובן, אני נחשפתי לפרקטיקה מאוד מעניינת שנקראת העברות תקציביות. העברות תקציביות זו צמד מילים מאוד עדין כדי לתאר בעצם שינויים בתקציב. יש תקציב מדינה, הוא מוגש פעם בשנתיים לצערנו, אבל זה ישתנה החל מהתקציב הבא, אנחנו מקווים. ובתקציב, אחרי שמוגש תקציב המדינה, ואחרי שנערך כל התהליך הזה, ומצביע הכנסת, והוא מאושר, משרד האוצר רוצה מדי פעם לערוך שינויים בתקציב. מה זה אומר מדי פעם? פעם בשבוע.
שינוי בתקציב זה אומר שמעבירים כסף ממשרד למשרד, מרזרבות למשרדים, מכל מיני מקומות לכל מיני מקומות אחרים. כמה כסף? מאות מיליונים. מיליארדי שקלים עוברים שם בשבוע. זאת אומרת, אם שאלתם את עצמכם איפה הכסף, מצאנו אותו. רק מה? עד המושב האחרון, חברי הכנסת היו מגיעים לוועדה, ובזמן הישיבה, בבוקר הישיבה, הם היו מקבלים חבילה כזאת של טבלאות, מאוד מאוד ככה, בדפים עם טבלאות מאוד מיושנות, עם רזולוציה מאוד נמוכה של דברים. זאת אומרת, אי אפשר באמת להבין מה עובר לאן, ואיזה תוכנית עוברת לאיזה מקום, ומה ולמה. מה שכן, מקבלים איזשהו תיאור, הולך לעבור ככה וככה כסף, 300 מיליון, הולכים לעבור ממקום X למקום Y. חברי הכנסת היו צריכים לקבל את הערימה הזו בזמן הישיבה, ולהצביע עליה בזמן הישיבה. היועצים המשפטיים של הוועדה בכלל לא נכחו בתוך הוועדה, ורוב, גם רוב חברי הכנסת בכלל לא הגיעו. בזמנו של גפני, מדברים על זה שגפני היה פשוט יושב, כיושב ראש ועדת כספים, היה פשוט יושב בחדר, אומר, מי בעד? אני בעד. וזה היה מסתיים. עכשיו, למה הדבר הזה משמש? תראו, שינויים בתקציב הם דבר הכרחי. לפעמים צריך לשנות דברים בתקציב. אבל הרבה מהשינויים האלה, ואת זה אני גיליתי תוך כדי הנבירה בחומרים, הם שינויים שכבר היו ידועים מראש. זאת אומרת, כבר לפני מועד הגשת התקציב, נסגר איזשהו דיל בין אגף תקציבים, בין האוצר לבין המשרד, זה יכול להיות משרד לאיכות הסביבה, זה יכול להיות רשויות מקומיות, כל מיני דברים, שיועבר להם התקציב הזה. זאת אומרת, היה ידוע מראש, החליטו לא לשים את זה בתקציב. במילים אחרות, יש תקציב מדינה, שאתם מכירים אותו ואפשר לראות אותו אפילו באינטרנט בשנים האחרונות, ויש את התקציב הסודי, החסוי, המסתורי, שהוא עובר בעבורות תקציביות. ודרך העבורות האלה אפשר גם להעביר כל מיני דברים. רוצים למשל להעביר מענק הקפאת בנייה, זה דבר נפלא שגיליתי לפני שבועיים. יישובי יהודה ושומרון מקבלים מאז הקפאת הבנייה ב-2009 שהסתיימה, כעבור 9 חודשים, מקבלים בכל שנה עוד 40 מיליון על הקפאת בנייה, פיצוי. כל שנה. לא מכניסים את זה בתקציב, מכניסים את זה בעברה התקציבית. כאלה מדברים, בכל פעם, 20 מיליון פה, 100 מיליון שם, מיליארדים. אנחנו חוללנו על זה, עשינו מאומה מאוד גדולה בתוך הוועדה, והגענו ל... כמה זמן יש לי? 2 דקות. וההישג הראשון היה שאנחנו מקבלים את הרשימה של השינויים התקציביים האלה שבוע לפני ההצבעה, זאת אומרת שאנחנו יכולים ללמוד אותם. רק מה, אין שום דרך ללמוד את כל הדבר הזה בשבוע. ולכן, ופה אני מגיעה למה כן השתנה, אני העליתי, מפרסמת כל הזמן בפייסבוק את חוויותיי הנהדרות מתוך הוועדה, ופעם אחת ביקשתי מאנשים לבוא ולעזור לי, לחקור את העבירות התקציביות. זה לקח בדיוק שעה לגייס דרך האינטרנט מסטטוס בפייסבוק 100 איש שבאו, כדי לעזור לנו לחקור את העברות האלה. זאת אומרת שעכשיו אנחנו כבר יושבים כל שבוע בצוותים, עם אנשים שבודקים ועוברים ולומדים את החומר, ואנחנו מוצאים את כל הדברים הקטנים ויכולים גם להגיע לוועדה ולחסום אותם, לעכב אותם, להסביר גם לחברי הכנסת אחרים, לגייס שם קואליציה ולנסות לפעמים לעצור. וזו רק דוגמה קטנה לאיפה הציבור הפך להיות מעורב. והיא דוגמה קטנה, היא נשמעת נורא קטנה בשבילי, הדבר הזה... הוא עוזר לי לחולל שם מהפכות. הוועדה היום, בדיונים של העברות תקציביות, כבר לא נראית כמו הוועדה לפני חודשיים, ואני בטוחה שבעוד חודשיים הסיפור הזה כבר יראה אחרת לגמרי. הציבור מבין שכדי לשנות דברים הוא חייב להתערב. ואני אגיד פה כמשפט סיום. תארו לכם שבאותו לילה מופלא של הפגנת המיליון, היינו מקרינים מספר על הבמה, שאנשים שהיו מסמסים אותו בטלפון, היו באמצעותו, לא יודעת מה, מתפקדים למפלגות. מתפקדים לשתי המפלגות הדמוקרטיות הקיימות היום, עבודה וליכוד. הדמוקרטיות מאוד, אני מצטערת, אני יודעת שיש חילוקי דעות בשמאל לגבי מידת הדמוקרטיה, המאוד דמוקרטיות. תארו לכם מה 500,000 איש פקודים למפלגות היו מחוללים בתוך המפלגות האלה. עכשיו אני אומרת את זה כי זה משהו שאני היום... מאוד קשה לי איתו, כי אני התנגדתי למהלך כזה בזמנו. חשבנו שהדברים האלה הם לא נכונים, שלא צריך מעורבות מפלגתית. אבל רק תארו לכם את הכוח. יש לציבור כוח. יש לו כוח אם הוא מחליט להשתמש בו. הסיבה שבזמנו חשבנו שנוכל לשנות, הייתה גם כי לא הכרנו בכוח הזה. כוח מבחינתנו היה דבר שלילי. הוא היה דבר ששייך לאנשים שהורסים את המדינה שלנו. עכשיו שאנחנו לא צריכים את זה, אנחנו נשנה את הכל מבחוץ. אבל למעשה הדרך הנכונה היא לעשות גם וגם.
ככל שאנחנו מתכחשים לכוח הזה, אנחנו גם מתכחשים לשינוי. ברגע שיותר ויותר אנשים ייכנסו לתוך הארגונים האלה, ייכנסו למפלגות, ישפיעו לחברי כנסת באופן ישיר, יציקו להם, יטרידו אותם, ידרשו דברים קונקרטיים וגם יגידו, זה לא רק אני דורשת, יש פה 3,000 איש מאחוריי, השינוי שאנחנו נראה יהיה הרבה יותר גדול, ואולי בחנוכה הבא או באחד אחריו נוכל להגיד שנס גדול סוף סוף קורה פה. תודה. אני אגיד משהו על האפשרות לשינוי ועל מה שבאתי, אני חושבת שאלה, לחוק יסוד זכויות חברתיות, שזו לא הפעם הראשונה שהוא עלה ונכשל, ובטח גם לא האחרונה. תראו, אחד ה... כשהתחברה לקואליציה החדשה, אז אני חשבתי שיש בזה... זאת אומרת, התבאסתי על זה שלא ניצחנו בבחירות ושהשמאל לא עלה לשלטון, אבל אמרתי לעצמי, יש פה דווקא פוטנציאל, יש פה את ציפי לבני שמקדמת שיח דמוקרטי של חברה אזרחית ושל רוצה לחזק את מערכת המשפט אחרי כל העוול הנורא שנעשה לה, וחשבתי שיש פה את יש עתיד שהרבה... הרבה מהקמפיין שלהם מוקדש להפרדה בין דת ומדינה וכדומה. זה לא רוצה לעמוד. אבל את הקואליציה הזו הולכה והתחברה לה לתוך קואליציה מאוד משונה. זה מאוד מצחיק. יש עתיד בעצם הלכה ושמה את עצמה בתוך סירה עם מפלגה שכל כולה עבר. ופה אני מתייחסת לבית היהודי, ולמה שהפך להיות הליכוד. גם הליכוד הוא מפלגה, אני פשוט אחזיק את זה. גם הליכוד הוא מפלגה ששורשיה נטועים אמנם במקומות שאנחנו יכולים לא להסכים איתם אידיאולוגית, אבל הם לא נוראים כמו מה שהיום הליכוד הפכה להיות, ואפשר פשוט להסתפק במה שדן מרידור, ליכודניק, נסיך ליכודניק, גאה, אמר רק לפני שבועיים, הוא אמר שהוא מסתכל על המפלגה הזו, מפלגה שלו, מפלגת הליכוד, והוא רואה חבורה של אנשים שכבר לא אכפת להם מזכויות אדם, לא אכפת להם מדמוקרטיה. ואלה אמירות מאוד מאוד קשות, כי אפשר לחלוק על מדיניות כלכלית, אבל כשהגענו למצב שבו מפלגת השלטון, הדמוקרטיה כבר לא כל כך בראש מעייניה, ואנחנו רואים עוד ועוד החמרה אל מול בית המשפט העליון, עוד חקיקה אנטי-דמוקרטית, הפחדה של התקשורת, של העיתונות, ואני לא צריכה לפרט בדוגמאות, המצב פה הוא כבר ממש מסוכן. והחיבור הזה בין מפלגה שהבטיחה עתיד לבין מפלגות שכל כולן עבר, אידיאולוגיה שנטועה עמוק עמוק בעבר, הוא חיבור שלא מאפשר פה התקדמות, ולכן גם החוק הזה, הלוואי, נאבק בכל כוחנו. אם דבר כזה יכול לעבור בקואליציה הנוכחית, אני מאוד בספק. אין רצון לייצר פה שינוי משמעותי. זה ממש גוש חוסם שינוי. זה מה שהקואליציה הזו עושה. היא לא מאפשרת שום שינוי, ומה שכל כך מעצבן פה, זה שהפתרונות הן באמת כאן. זאת אומרת, השיח שאנחנו יצרנו בתוך המחאה הוא באמת שם. כולם מדברים על דיור, כולם מדברים על דיור ברשגה, כולם מדברים על מחירים מוגנים יותר. כל הזמן, בכל נאום בכנסת, שומעים את המילה מחאה, נאמרת על ידי ח"כים מהשמאל ומהימין. כל הזמן, בלי הפסקה, כולם מדברים על זה. אבל במקום לגעת בפתרונות הפשוטים, חוק דיור בר השגה שיחייב 10% בנייה של הקדשה של 10% מהדירות בכל פרויקט חדש לדיור בר השגה מחולק לפי קריטריונים שקשורים בשכר, לא בעלות הדירה, ומחולקים גם למקדישים חלק מהדירות לדיור ציבורי. או למשל, השלטת רגולציה בשוק הסחירות הפרוץ והפרוע שיש בישראל, שהיא המדינה היחידה בעולם המערבי שאין בה שוב רגולציה לשוק הסחירות. או כל מיני פתרונות שהיה אפשר להכניס אותם עכשיו. אז מה שאנחנו רואים זה ועדה של 90 ימים, שהופכת להיות ועדה של 250 ימים, וקבינט הדיור, והתוכנית של נתניהו, והתוכנית של גדעון סער, וכל מיני תוכניות שדבר היחידי שמשותף להן, זה שאין להם שום יכולת לעבוד ביחד. בזמן שהפתרונות כולנו כבר מכירים ויודעים. אז תראו, מצד אחד, אני... ומילה, כמובן, כדי שיוסי ירגיש טוב על הכיבוש. קרנית פלוג אמרה בכנס קיסריה, אני חושבת, או במקום אחר לפני שבועיים, אמרה משהו מאוד מעניין, ומאוד נכון, לצערי. בישראל תקציב הביטחון הגדול והמנופח, יש שיגידו הכרחי, יש שיגידו לא יעיל, זה לא משנה, התקציב הזה מחייב... במיסים מאוד גבוהים במדינת ישראל, כבסיס. אחרי זה, אם רוצים גם שירותים חברתיים תקינים, זה אומר שאנחנו צריכים לשלם יותר. גם אם וכשה, הלוואי והאמן שזה יקרה כמה שיותר בקרוב, ובדדלן שקרי הציב,
הסכסוך הזה ייפטר, ואנחנו נגדיר את גבולותינו וניפרד מהשטחים, גם אז עדיין נצטרך להשקיע תקציבים מאוד מאוד גבוהים בביטחון, אין מה לעשות, זה המקום שבו אנחנו חיים, זה חלק מהעניין. אני מאוד מקווה שפחות ושהתקציב הזה יהפוך להיות יותר יעיל, אבל עדיין נצטרך להשקיע את זה. זאת אומרת, עדיין נצטרך את הבסיס הזה שרק מעליו אנחנו מתחילים לדאוג בכלל לשירותים החברתיים ולחברה שלנו. ככה שהאם זה ישנה, ברור שזה ישנה, וברור שבעתיד הרחוק שיהיה פה שלום ואחווה, גם יהיה אפשר לקצץ בתקציב הזה, ואולי גם לא נצטרך צבא בכלל. אבל זה לא יהיה המצב בשנים הקרובות, לא משנה מה. ככה שלחשוב שמשם תבוא הישועה, אני לא חושבת. הישועה תגיע במקומות אחרים שהם קיימים, הם אפשריים, הם לא בעלויות כל כך גבוהות. זה הכל שאלה של החלטה, וזה הכל, אם לסיים לפי מה ששרון, אני חושבת שאלה, זה הכל באמת שאלה גם של אידיאולוגיה ושל דרך. והדרך היא... השאלה שלך הייתה מאוד, השאלה או האמירה שלך הייתה מאוד מעניינת, כי אני מרגישה בזמן האחרון שאין לנו מילים לתאר מה הדרך הזו. אנחנו מחפשים, נוגעים בכל מיני תיאוריות ישנות, בניסיון ליצור איזשהו מאבק בין שתי אידיאולוגיות, כשברור בתחושה, אני חושבת לכולנו שמשהו חדש צריך לבקוע משם ולהירקם, שהוא לא בדיוק זה והוא גם לא בדיוק זה. ואיך לקרוא לו? יש לנו פה את החברים הנהדרים באדווה, ש... זו כנראה באחריות שלהם.